כמה זמן גרת בעזה? מצבר שנתיים וחצי, שלוש. אני זוכר גם את הבית שהיה שם. היה שם בגג, כבשים, עזים, תרנגולות. אהבת להיות שם? כן, מאוד. ומבחינת הביטחון האישי שלך, הרגשת שזה המקום בשבילך? לא. כן, היה שם קטעים ממש ממש מפחידים. פתאום בחלון אני מסתכל על הבניין, פתאום הוא פשוט מתפוצץ. היה שם גם מטוסים שמדי פעם באים לבקר. בן כמה היית? קטנטן, אולי כזה ארבע, ארבע וקצת. אני זוכר את זה. איך קראו לך? מחמוד. מחמוד. כן. עדיאל זה קיבלתי את זה כשבאנו לארץ. אתה מרגיש היום מחובר לשם מחמוד? לא. ממש לא. אבא שלי ערבי פלסטיני, אמא שלי יהודיה ישראלית אשדודית. תמיד ידעת שאתה חצי-חצי? כן, תמיד ידעתי, אני, כן. הסתרתי את הרבה מאוד זמן. בינך לבין עצמך, כן. איך הגדרת את עצמך? יהודי, יהודי. הייתי גם עם כיפה, זה בעדות שלי. ברוב המודות שהייתי, זה היה כאילו את בתי לבנים. אבא שלי לא ביחסים טובים עם ישראל. אתה נזהר במילים שלך. כן, כי הוא ממש לא ביחסים טובים עם ישראל. הוא היה מבוקש? כן. עצרו אותו על רקע ביטחוני. אבא שלי זז הרבה בארץ. בין היתר גרו בתל אביב, באשקלון, בעזה. זה נשמע לקשוח לגור בעזה. כן. מה? שם הרבה אלימות. הרבה. אני הייתי שם ב-27-12-2008. פרץ מבצע. היה עופרת יצוקה, ואני הייתי, ואני כאילו זוכר את זה. אני זוכר שם רעשים של פיתוצים, ממש. פיתוצים שאני בא לבית, אז פתאום אני שומע כזה בום עצום. כל כזה זז ורועד, הבית זז. פחדת למות? כן. מתי דברים התחילו להשתבש? מההתחלה. זה מההתחלה כבר כאילו משובש. מה זה אומר? אלימות בבית, צעקות, לא כיף. רדפות. את אמא שלי בגלל שהיא גם כאילו יהודיה. מי רדף אותה? המשפחה של אבא שלי. בשלב מסוים הוא כבר רצה שנטוס לקנדה. זה לא הצליח לו, הוא נעצר. במצרים, ואימא שלי פנתה לארגון שנקרא יד לאחים. יד לאחים מוציאים נשים יהודיות מתוך כפרים ערבים. כן. בן כמה היית? 2010. הייתי בן 7.5, כזה 7. 7.5. יום אחד פשוט אימא שלי כזה בור מהר, לקחה מונית, נסע השאר למחסום ארז, ואני לא מבין כאילו מה עושים, לאיפה נוסעים. מה קרה שאנחנו צריכים ממש לצאת ולהיות בלחץ. ואני פה פחדתי מאוד. כן. זה מפחיד. טראומטי אפילו. ואז הגענו לאשדוד. היה מוזר שם. שמחת להגיע לשם? הרגשת הקלה? הרגשתי כאילו כל כך מעורב. כי רציתי גם, כי אז הייתי בקשר מטורף עם זה אבא שלי. איתו בכל מקום. גם שהוא עשה שטויות ושהוא הסתבך, אז הוא אמר לי שאני כאילו הייתי בא איתו. הייתי בא איתו לכל מקום. לוקח אותי לים, לוקח אותי ליער, לוקח אותי לראות בנשק, כל מיני דברים. לראות בנשק? באיזה גיל? כן, 5 נראה לי. אהבת את זה? אני פחדתי מזה. אני בהתחלה לא רציתי לראות. למה הוא רצה שתראה בגיל 5? לדעתי חיישו אותה, אני לא יודע. לאמן אותך? כן, אולי. לתת לי כך, כך תהיה גבר, תראה בנשק. אז אתה מגיע עם אמא שלך ועם האחים שלך לאשדוד. לאשדוד. ואז אחרי לילה, אחרי מספר ימים, אני לא יודע, הובילו אותנו פה לירושלים, למקלט לנשים מוכות. אני שם 9 חודשים. זוכר שבאנו למקלט, שמה
הייתי כאילו לא מוציא מילה, שקט לגמרי. לא דיברת. אחרי שבועיים התחיל לי הגמגום. הייתי מגמגם פעם יותר, הייתי גם מדבר נורא מהר, אז לא אהבתי לדבר. לא הייתי מרגיש בנוח. אני לא אמרתי, למה פתאום אני זה מגמגם? לפני כן לא היה בכלל גמגום. בכלל. מה אמרו לך אנשי מקצוע שהגמגום על רקע מה? פוסט-טראומטי. היה לי סיוטים כשבאתי לארץ למקלט. איזה סיוטים? סיוטים, על דברים שראיתי שם. הפצצות? גם סיוטים, פצצות על דברים שאני, המוח שלי בדמיין כשאני ישן, דברים מפחידים מאוד. אני זוכר, היה לי איזה סיוט אחד שאני עדיין זוכר אותו, שכאילו פשוט כל היה שם דם, כל מה שהיה מסביבי היה דם. המטפלת שהייתה לי כשהייתי בזה מקלט, אהבתי אותה מאוד, היא ממש עזרה לי. פסיכולוגית? כן. וניסו גם לטפל לי בדיבור הרבה מאוד, אבל זה... אני מאמין ותורי שאפשר אפילו ממש להעלים את זה. כי... אוקיי, לוקחים אותי לטיפול. עכשיו אני מטופל, אבל זה לא עוזר אם בבית עדיין כאילו לא טוב לי. רע לי סטרס, ולא לי טוב גם לא בבית בכלל, וגם לא, וגם לא בתוך הלימודים. שלב מסוים בכיתה ז'-ח', אני כבר הבנתי שאני רוצה, ממש רוצה פנימיה. אז אני הייתי בכפר הנוער, בן יקיר, ושם, הייתי שם ב-ת' י' וי' א'. הייתי שם טוב נורא. נורא, הייתי שם כיף. אני ממש אהבתי את המקום, את הצוות. איזה כיף. קראתי שם גם את הבצורות שלי, שהיא עכשיו הבצוק שלי. הכרתי אותה שמה. היא תכף צריכה להצטרף אלינו לשיחה. מה נדבר עליה לפני שהיא באה? רק טוב. אתה זוכר את הרגע שראית אותה פעם ראשונה? כן, אני גם זוכר את זה. אני הייתי ביהוד. ואז אני בחדר אוכל, אני ראיתי אותה. אז ניגשתי אליה, מה נשמע? לדבר איתה. ואנחנו היינו מדברים הרבה. שני כאילו היינו כצמד חמד. אבל היא כן שמה גבול, היא כזה לא הייתה איתי בקשר שכזה בוא נצא, לא, כזה קשר אפלטוני לגמרי. אדיאל, אבל כל הזמן הזה אתה גם מתמודד עם הזהות שלך. הסתרתי את זה גם, אני לא סיפרתי לאף אחד. אצלם אני עכשיו לגמרי מוסלמי. כן. כאילו, אצל הצד של זה אבא שלי. אבל מבחינת היהודים אתה נחשב ליהודי. בדיוק. אז אני בוחר מה להיות. אז בוא רגע נדבר על זה שאתה אז טס לאבא שלך. נכון. נכון? נכון. מתי בדיוק? טסתי בי' א'. הקשר התחיל כי הוא מצא אותנו בפייסבוק. אני מקבל שיחת טלפון בומר הביתה. ואז אני רואה את אחותי יושבת עם אמא שלי, וכאילו הן בוכות. אז היא אומרת לי שהיא דיברה עם אבא ושהוא מצא... נצא אותנו והם דיברו, הוא רוצה לראות אותי, יש לו סרטן מוחי, הוא רוצה לדבר איתנו. מתי התחילו הדיבורים על לטוס אליו? לפני הקיץ. לפני הקיץ הוא עושה לי השתחלף קיץ, בוא לביקור שבועיים, ואז תחזור לארץ. כמה זמן היית שם? כמעט שנתיים. שנתיים נשארת? כן. השבועיים הפכו לשנתיים. בדיוק. ומשהו גרם לך לחזור. מישהי גרמה לי לחזור. כן. כן. הייתי גם אז בקשר עם אחינועם, הבת שירות שהייתה לי. באיזה הקשר נשארתם בקשר? כאילו, איך קראתם לזה? ידידות? כן, ידידות. אני גם כאילו הייתי מאוהב בזה, והיא לא יודעת את זה. התחלתי לדבר איתה הרבה מאוד. הרבה מאוד, כזה יותר. שעות לפנות בוקר, ואני כאילו תמיד אהבתי אותה, ועכשיו אני אפילו יותר אוהב אותה. אז רציתי שתעת, שיקרה איזה משהו.
ואני נורא הייתי בלחץ, כי מה עכשיו אני פתאום עוזב הכל? איך אני עושה את הצעד הזה שאני עכשיו עוזב את שוודיה? היא לא יודעת שאני רוצה אותה, פחדתי שחילם תגיד לי לא. זה היה נורא מלחיץ. טוב, נראה לי שאפשר לצרף את אחינועם לשיחה, מה אתם אומרים? בואי, אחינועם, בואי תצטרפי אלינו. איזה כיף שאת באה. איזה כיף לבוא. אז היינו בזה שחזרת לארץ, איך דברים התגלגלו משם? אחרי 4 חודשים, אז פשוט אמרתי את זה בטלפון. שמעת, אני באתי לארץ, אני באתי בגללך. אז היית בשוק. בחצי דקה שלא יצא לי מילה. תקרא. ככה. ואני הייתי בלחץ, הייתי כל כך בלחץ, אבל הרגשתי טוב. וכל הזמן הזה אני כאילו מוציא את זה. הרגשתי מטורף. אמרתי לו, דבר ראשון, אני מצטערת. נכון. סליחה, כי זה כואב, זה אף פעם לא כיף. זה אף פעם לא כיף לשמוע, כאילו... לא. כן. אמרת לו לא. כן. אמרתי לו לא. אמרתי לו... סליחה, סליחה אם הטעתי אותך גם. ואז שהיא אמרה לי לא, אז אני אמרתי לה, יש מכתב שאני כזה, אני הכנתי אותו, מכתב נורא ארוך, 25 עמודים. יואו! כן. יש לו יכולות כתיבה. מה כתבת? הכל, שאני רוצה לצאת איתה וזה, ואז... אבל שאתה רוצה לצאת איתה זה 25 עמודים? לא, אני... הוא כתב את זה מלא פעמים בלופ. כן. עונש. עונש כזה. לא, באמת, אבל. לא, אני באמת סיפרתי לה למה אני רוצה את זה בעצם, כאילו, מה בעצם הביא אותי לזה. מתי זה השתנה? הבנתי שאני פשוט מרגישה שאני מפספסת משהו. וגם הבנתי שהסיבה האמיתית שאמרתי לו לא בסופו של דבר, והסיבה שזה הפחיד אותי, זה לא בגללו או באמת בגללי, אלא בגלל... מה יגידו? בעיקר מה יגידו, אני חושבת. כי הייתה הבטרות שלי. לי לצערי, אני בן אדם שבאמת אכפת לו מה אומרים. והגעתי פשוט לנקודה שבחיים שלי, שאני חייבת להגיד לעצמי פעם אחת, פשוט את צריכה לחיות בשביל עצמך. את לא יכולה להמשיך לחיות בשביל אנשים אחרים. אני קודם כל מכירה את אדיאל כאדיאל, לא כמישהו ש... גר בעזה, לא כמישהו שחצי-חצי, לא בלי כל הכותרות האלה, מספיק, נקרא את אדיאל. רגע, ולפני כמה זמן זה היה? 7 חודשים. בדיוק מהיום. בדיוק היום, 7 חודשים. 7 חודשים, אתם עוד סופרים חודשים, זה כזה חמוד. אני חייבת להגיד שזה חמוד. איפה אתם רואים את עצמכם בעוד... כמה להקשות עליכם, אני חושבת. שנה, 5 שנים. להתחתן, לא יודע. כן, תרפה. כן, זה גדול. זה כן, בעזרת השם, כן, בתכנון וזה, אבל בסוף, שנשאר ביחד ונהיה שמחים. זה לא... כן.